44, אנחנו מתחילים עם דוקטור ירון שוורץ. הוא רכז תחום המגדר בתיכון הרטמן לבנים בירושלים, מרצה בתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן. שלום ירון. היי, מה נשמע? בסדר גמור, ואתם, יש לומר, למי שעוד לא הבין, אתם בית ספר דתי, אבל אתם הלכתם מאוד קדימה בהנגשה של החינוך המיני לצעירים שלומדים אצלכם. כן, זה לא רק חינוך מיני, כי מי נמצא, כמו שאמרת בהתחלה, בפתיחה, בכל דבר, בכל מקום, כן. בכל התנהגות, ומחובר באופן ישיר, זה הנושא שנקרא גבריות. Mm-hmm. הנושא על שלנו הוא פשוט עיצוב הזהות הגברית, ככה שהיא תהיה בריאה, בטוחה, שההתנהגות הגברית תהיה בריאה ובטוחה, וזה כולל בתוכו הרבה מאוד התייחסויות להתנהגויות מיניות. מתי אתם מתחילים? מתי מתחיל הדיבור אצלכם? מתי מתחילה הבנייה של הגבריות הבריאה? אנחנו מתחילים ברגע שאנחנו יכולים, כלומר ברגע שמקבלים את התלמידים בכיתה זין, כן. אנחנו מתחילים לעבוד איתם. העבודה אצלנו היא כל שבוע, כל השנה, בקבוצה קטנה, כלומר לא בכיתה מלאה, אלא בחצאי כיתות, מצוין. בכל השכבות. כלומר, mm-hmm. שאנחנו מגיעים בערך ל-60 שעות בשבוע שעסקות בנושא הזה. וואו. וכמו ששאלת קודם, איך מתמודדים עם ההפגזה שבני הנוער חווים, הגישה שלנו היא להפגיז בחזרה, אבל בהיבט החיובי, כן. וגם יש לנו ניסיון ממחקרים וידע קודם שיש לי, שהרצאה פה, שעה שם, השיחה כמו שקראת לה, ואפילו אני אגיד לך גם 5 שיחות ו-10 שיחות, זה לא עוזר, כי מדובר באג'נדה, מדובר באיזשהו גב שאתה נותן לתלמידים, שאפשר לחשוב אחרת, לחיות אחרת, להתבונן על המציאות אחרת, ו... צריך גם למצוא את הנקודות שבכל מקום אתה עושה את זה בצורה שהיא מעצימה ולא מאשימה. כלומר, לתת להם את כל ההבנה של להיות גבר אחר, גבר הכובש את יצרו בכל מימד שיכול להיות ומתנהג בצורה שוויונית ובריאה, זה גם להיות גבר. ויש לך את הגב שלנו, של הבית ספר, של המחנכים, של התיכון, של החטיבה, שכל המורים המקצועיים כולנו חושבים באותה דרך. אנחנו... הלכנו לפי איזושהי תפיסה שנקראת חינוך מגיב למגדר, כלומר שכל בית הספר לוקח את האג'נדה הזאת ומרים אותם קדימה, נותן להם את התחושה ואת ההבנה שפה זה מקום שאפשר לדבר בצורה בטוחה, ואפשר מכאן לפתח זהות גברית אחרת שהיא לגיטימית ומקובלת, והיא לא מקושרת בהכרח בין הקישור הרגיל של אגרסיביות, תחרותיות, מיניות וגבריות. אז אני מניח שחלק ממאזיננו חושדים שבגלל שאתם דתיים, אז הימנעות תהיה הקו המרכזי שאתם הולכים עליו. זה נכון? לא. וגם אי אפשר... אין, הנוער היום אי אפשר לדבר איתו על הימנעות, וגם אי אפשר לעבוד עליו. הוא יודע הכל, הוא יודע הרבה יותר מאיתנו, והוא יודע מה קורה בעולם. וכל הנוער, לפי כל הסקרים שעשינו ובדקנו, וגם סוקרים את תלמידים ובודקים איזה מידע הם הגיעו. כמו שאמרת, חשיפה לפורנוגרפיה בגילי כיתה ב' ג', אז אנחנו מצאנו את זה יותר ג' ד', אבל ילדים חשופים, ילדים פתוחים, ילדים יודעים מה קורה, וצריך להגיב למה שהם עושים בחיים שלהם. עכשיו, להגיד להם תימנעו זה לעבוד על עצמנו, ובכלל אנחנו גם יודעים, כי אנחנו מאוד סוחרים בתחום הזה, שככל שתדבר איתם יותר, ותפתח את הנושא יותר, הם ידחו את גיל קיום יחסי המין לשלב מאוחר יותר. Okay. וזה דבר שידוע בעולם של מחקרי מיניות, mm-hmm. ובני נוער בכל העולם. אז תגיד ככה בשתי דקות, איך אתם מניחים את התשתית ומה אתם מלמדים? אוקיי, okay, אז אנחנו מחלקים את זה לפי השנתונים, לפי הגיל הביולוגי mm-hmm. והפסיכולוגי של התלמידים, כיתה זין, שכבה זין זה מה שנקרא מעבר מילד לנער, mm-hmm. שבהיבטים של מיניות אנחנו בעיקר עוסקים מה זה מדיה, ביקורת על מדיה, מה זה תוכן לא ראוי, עוד לא ממש מדברים על פורנוגרפיה, אבל רומזים לכיוון הזה, ובכלל לומדים חשיבת החשיבה ביקורתית. כיתה ח' עוסקים עוד בשאלה מי אני. כלומר, הילד גדל עם מסרים של תהיה סופרמן, תהיה חייל, תהיה לוחם, אנחנו אומרים לו, כן, אבל מי אתה, מה אתה רוצה להיות? ושיש שיעורים, אני גופני, אני פסיכולוגי, אני אתגרי, אני רוחני, מדברים על הפיזיולוגיה שלהם, וכאן כבר מדברים על פורנוגרפיה, וממש באופן עמוק, אין מה לעשות, הם כבר שמה, הם צפו, הם נתקלו, הם צריכים לדעת להתמודד. והם כבר מלאים בכל התפיסות שלהם נהנות מזה, והם נהנים מזה, ועושים בזה כסף, ויש אנשים שעשו מזה קריירה, הם כבר יודעים את כל התירוצים והצדקות בכיתה אחת. כיתה אחת אנחנו מתייחסים לקשר הזה בין צחוקים ואלימות, ומה זה כאילו, הילריאס, מה זה כך, הם רואים את ה...
הפגיעות הקבוצתיות כמשהו שהוא קטעים, שזה צחוק, כן. עם דרום החבר'ה mm-hmm. עשו. Mm-hmm. אנחנו מתעסקים בזה כבר, תמיד לקראת מה שיבוא הלאה. הומוסקסואליות, נטייה מינית, וכבר מדברים על הטרדה מינית, ושפת גוף, מה הקשר לדברים האלה, ומתחילים לדבר איתם על לא לעמוד מהצד, שזה דבר נורא נורא חשוב. אני אגיד בסוף, שלושה טיפים הכי חשובים בעיניי. כיתה יהיו דברים על שוויון מגדרי, ההנחה שלנו היא כשאתה רואה אדם מולך כשווה, במיוחד אישה, אתה בחיים לא תעז לתקוף אותה, אין מה לעשות. גבר נכנס לבר, הוא רואה אישה, הוא חושב, האדם הזה שווה אליי, הוא לא יחשוב לשים לסם אונס במשקה. אין סיכוי, זה פשוט לא, זה נפש האדם. יש לה גם צדדים חיוביים, אתה צריך לפתח אותם. כיתה שכבה י' א', אנחנו עוסקים בהתנהגויות מיניות בקשר שזה להתמכרויות, וכל הסיפור הזה שמתחיל להיכנס, סמים, אישונים, מין, להיות עם בנות במקומות אינטימיים, וכיתה י' ב', אנחנו ממש מדברים איתם על החיים הבוגרים, זוגיות, מה זה אומר, אחריות זוגית, להקים משפחה או לא להקים משפחה, כל הבחירות האלה, להיות רווק בגיל שאחרי הצבא, וגם הרבה מאוד על מגדר וצבא, מתוך הנחה שבצבא הם לא יקבלו לא חינוך מיני ולא חינוך מגדרי, ויכוונו אותם מאוד לזהות ספציפית, והם צריכים לבוא עם תשובות מוכנות. המטרה הגדולה שלנו, שנער יצא מהבית ספר שלנו, לא יהיה נושא אחד שקשור להתנהגות מינית, שתגיד, לא דיברו איתי על זה בבית הספר. טוב, שיחתנו מאוד מתארכת, וזו תוכנית מאזינים אחרי הכל, אז תן לי את שלושת הטיפים שלך, כל אחד משפט. אחד. אוקיי, אחד, אם אתה, יש לך רק שלושה דברים לדבר עם תלמידים, בנושא של מיניות, דבר איתם על העתיד שלהם, שכל דבר שהם עושים יכול להשפיע על הקריירה שלהם, כל אחד יכול להיות אדם מדהים שהוא יגדל, ואם יש לו קטם בעבר, זה יפגע בו. הכל מראש לעצמה. הדבר השני זה לדבר איתם על הנאה. מה זה הנאה? מה זה הנאה מינית? איזה משמעות יש להנאה בעיניך, וממה אתה באמת נהנה? ולא מה שהחבר'ה אמרו. צריך לפתח את הנושא הזה ולתת מהניסיון שלך. ודבר שלישי, הכי חשוב, אל תהיה עומד מהצד. בחיים, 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 אל תהיה עומד מהצד. תמיד תעצור כל פגיעה מינית שאתה רואה שהולכת ומתרחשת, כי אתה יכול להציל חיים. וואו. אני מצטער שלא למדתי אצלכם, אני חייב להגיד לך. תודה רבה, דוקטור ירון שוורץ. יכול להיות לבנים בירושלים. תודה רבה. לפני המאזן...